בתום דיון סוער בפרלמנט, צרפת אישרה חוק הגירה חדש ושנוי במחלוקת שמכפיל את הזמן שבו ניתן לכלוא מהגרים המיועדים לגירוש. החוק החדש יכפיל את זמן הכליאה למהגרים בלתי חוקיים ל-90 ימים. עוד פרטים בכתבתה של עדי דניאל. לא רק בישראל נאבקים בסוגיות של גירוש מהגרים בלתי חוקיים. הפרלמנט הצרפתי אישר אמש אחרי ויכוחים סוערים ולמעלה מ-60 שעות דיון חוק שיכפיל את זמן הכליאה למהגרים בלתי חוקיים לפני גירוש. L'illusion du pouvoir fort, du nationalisme, de l'abandon des libertés. Et je récuse cette idée qui gagne même l'Europe que la démocratie serait condamnée à l'impuissance. בנוסף, קבע הפרלמנט הצרפתי להפחית את פרק הזמן המותר להגשת בקשת מקלט ולהגביל את פרק הזמן לערעור על בקשות שנדחו. Nous ne ferions pas la distinction entre ceux qui ont besoin de protection parce qu'ils sont réfugiés des théâtres de guerre et puis celles et ceux qui arrivent ici poussés par la misère. לפי הערכות, בצרפת שוהים כיום למעלה מ5 מיליון מהגרים, רבים מהם ממדינות מוסלמיות באפריקה ובארצות ערב. סוגיית ההגירה וההתמודדות עם המהגרים מטלטלת את המדינה בשנים האחרונות. החלטתו של הנשיא מקרון נחשבת לשנויה במחלוקת גם בתוך מפלגתו שלו, אך באירופה הגיעו לנקודה בה לא ניתן יותר להמשיך ולעצום את העיניים אל מול המשבר.